האם מפגעים סביבתיים יודעים גבולות? כיצד היעדר פתרון מדיני באזורנו פוגע בסביבה ובמשאבי הטבע ומשפיע על חייהם של ישראלים ופלסטינים בשטחים ובתוך ישראל? ביום שישי הקרוב, 4 באפריל, יתקיים סיור באזור הכפרי של שכם, להכרת המציאות הסביבתית בגדה. הסיור שמאורגן על ידי תנועת לוחמים לשלום וקבוצת דרמה מעורבות חברתית, יכלול מפגש עם תושבים פלסטינים ונציגי ציבור מהאזור, ואיתם יועלו רעיונות כיצד אפשר לפעול באופן שיקדם את ההגנה על הסביבה ויחזק את האמון והיחסים בין שני העמים. הסעה מאורגנת תצא מתל אביב, פרטים בדף הפייסבוק, האם ירוק מעבר לקו הירוק.